שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. היום נמצא איתנו דוקטור אסף דוד, העומד בראש הפורום לחשיבה אזורית במכון ון ליר, שהוא בפני עצמו משאב עצום של ידע. אני מציעה לכם לבדוק את האתר שלהם, של הפורום לחשיבה אזורית. אסף, אמרתי לו כרגע, אולי האדם ממנו, אני באופן אישי ועוד רבים כאן אני בטוחה, למדתי יותר מכל אחד אחר על מה קורה בעזה, על הפערים הבלתי נסבלים בין מה שאומרים לנו דוברי הצבא והשלטון לבין מה שבאמת קורה. המחויבות האמיתית שלו להסתכלות מפוקחת וגם ההתעקשות על בניית עתיד אזורי אחר היא מעוררת השראה, ואני ממש ממש מודה לו, לך אסף, שהוא יצטרף אלינו היום. כמו שנהוג אצלנו, אסף ידבר 8-9 דקות ולאחר מכן נפתח לשאלות. השאלות אפשר לשאול בצ'אט, אפשר גם לשים את השאלות בצ'אט בזמן שאסף מדבר, ואני אקריא לו אותם לאחר שהוא יסיים את הרצאתו. אסף, תודה רבה שהצטרפת אלינו היום. תודה רבה איילת, תודה רבה שהזמנתם אותי. אני רואה פה פנים מוכרות, אני מאוד שמח לראות אותם. זה באמת, כתבתי לאיילת, יש לנו זמן למבוא להקדמה פחות או יותר, אז אני אנסה לומר, פשוט לדבר בצורה טלגרפית על כמה נקודות שאולי גם לא נמצאות בשיח הציבורי בישראל, וגם אולי יישמעו מפתיעות, בעיקר אם אני יוצא מנקודת הנחה שיש פה אקטיביסטים ואקטיביסטיות וכאלה שיש להם עמדה מאוד ביקורתית כלפי מה שישראל עושה בעזה, אז אולי יהיו פה כמה דברים מפתיעים שתשמעו. אז אני רוצה לומר קודם כל שאת המידע שאני שואב על מה שקורה בעזה בתקופת מאז ה-8 באוקטובר, אני בעיקר קורא, שומע, צופה דרך הפייסבוק, לפעמים דרך שיחות ישירות עם חברים ומכרים, ביניהם כאלה שהכרתי תוך כדי המלחמה, ובעיקר ספיגה של הרבה מאוד דברים שהם כותבים. איך כתב לי לפני כמה ימים מישהו משם, הוא כתב: אין לי אוכל, אני באוהל, אני לא יכול לזוז, אם אני מתרומם, יש לי סחרחורת, אני נופל, אבל אינטרנט יש לי, אז אני כותב. ונדמה לי שעזה באמת ממש, התושבים בעזה, גם באוהלים, אם יש דבר שהם עושים עכשיו, זה פשוט לתעד את עצמם. אין תקשורת בינלאומית, צה"ל מכניס את מי שהוא רוצה, את רוב העיתונאים הפלסטינים שהיו בעזה, או לא יודע אם רוב, אבל הרבה מהם הרגנו. אז העזתים פשוט מתעדים את ההשמדה שלהם בעצמם. ואני אומר משהו קודם כל, אני יוצא מנקודת הנחה שבעזה יש בני אדם, כן? זה לצערי לא מובן בישראל היום. אז זה מאוד טבעי שכשבני אדם עוברים כזאת מלחמה נקמנית שלא מסתיימת, ושפוגעת בראש ובראשונה באוכלוסייה האזרחית, ובתשתיות הקיום הבסיסיות של בני אדם בעזה, אז מטבע הדברים הם לא יאהבו, בלשון המעטה, את מי שמפציץ אותם. כן? אז נקודת ההנחה, המוצא הבסיסית היא שאין להם שום חיבה מיוחדת לישראל. לא הייתה לפני ה-7 באוקטובר, בטח שאין אחרי ה-7 באוקטובר. ואני כבר כתבתי על זה מספיק, אני אציין את זה גם כאן, שאנחנו עוד נשלם על זה, קשות. לצד זה, כאן חשוב לי לומר שיש תיעוב עצום כלפי חמאס בעזה. ועל זה אני רוצה קצת להרחיב, כי אלה דברים א', לי עצמי היה חשוב להנכיח אותם בעיקר בחודשים הראשונים, אולי נגיד עד תחילת השנה הזאת. זה היה חשוב לי להנכיח את זה, כי גיליתי שכשכותבים ואומרים את זה בישראל, אז עבור אנשים שנמצאים במיינסטרים זה עוזר. זה עוזר כדי להעניש באלף את האוכלוסייה של עזה, כדי לקבל את זה שהם לא רואים עתיד בחמאס, ולא רואים עתיד בפעולות של חמאס, וגם לא רואים עתיד באופן שבו חמאס משתף פעולה עם ישראל במחיקה של עזה, ולזה אני אגיע עוד מעט. אבל אני אקדים את המאוחר ואני אומר שבחודשים האחרונים אני
כבר מתקשה אמ, להנכיח את הביקורת הזאת העזתית על חמאס, כי א', כי היא כבר מובנת מאליה בעיניי, זאת אומרת, אני לא זוכר מתי ראיתי בחודשים הרבים האחרונים אפילו רבע של התבטאות שמגנה על תהליך קבלת ההחלטות של חמאס, גם ב7 באוקטובר וגם מאז. מעזה, מחוץ לעזה, בגדה ובפזורה הפלסטינית או באוכלוסיות הערביות במדינות השכנות, בוודאי שיש תמיכה ויש על זה זעם גדול בעזה. איך אתם מעזים לתמוך בשפיכת דמנו עד טיפת הדם האחרונה? כאילו כל הגבורה המהוללת הזאת וכל זה, אנחנו נמחקים כאן. אז יש כעס עצום על ערבים במדינות השכנות שמפארים ומהללים את חמאס. אני אומר שלי קשה לשקף את זה בחודשים האחרונים, מכיוון שזה באמת כבר לא משנה עכשיו. זה פשוט לא משנה בכלל מה העזתים חושבים על חמאס. אין להם שום יכולת להשפיע על שרידותו של שלטון חמאס. אם אנחנו, ואני כל הזמן אומר את זה, אם אנחנו להיפטר ממשטר נתניהו שפשע והשחית כל כך הרבה ממה שהיה כאן, ולא שהיה כאן מושלם לפני כן, כן, אבל באמת לקח את זה לגרוטסקה, גם בהפקרה, גם בשחיתות האישית והפוליטית, ובאמת מה שלא תרצו, ועכשיו בתוך הג'נוסייד הזה, אם אנחנו יכולים עדיין לצאת לרחובות ולמחות, ויש לנו כל מיני דרכים כדי להעיף את השלטון הזה, ואנחנו מכל מיני סיבות לא עושים או לא מצליחים לעשות את זה, מה אנחנו מצפים שהעזתים יעשו? כשהם לא יודעים בכלל, לא איך הם שורדים את היום הזה, אלא לא יודעים איך הם שורדים את השעה הקרובה. אז פה באמת קצת צניעות יהודים ישראלים צריכים. אבל אני אומר ככה כמה מילים ב2-3 דקות שעוד נשארו לי. התיעוב כלפי חמאס בעזה הוא עצום. אף פעם לא ראיתי כזה דבר. בעיניי, מכיוון שהעזתים, כמו שאמרתי, הם בני אדם, זה מאוד טבעי. דמיינו מה אתם הייתם מרגישים כאזרחים ואזרחיות יהודים ישראלים, אם חס וחלילה מדינת ישראל הייתה עומדת בפני מתקפת השמדה בלתי פוסקת, שכביכול מכוונת נגד השלטון, אבל מצליחה לפגוע בכל תשתיות החיים במדינה, מוחקת בין 70-90% מהמבנים במדינה, הורסת את כל התשתיות, אנשים רעבים ללחם, בקושי מצליחים לשרוד, נראים כמו מוזלמנים. מה הייתם חושבים על השלטון ששולט בכם כשזה קורה, והוא יודע שהוא צריך לעשות 1, 2, 3 כדי לסיים את זה, והוא לא מסיים? הייתם מתאהבים אותו, זה הכל. זה בדיוק המצב של אנשי עזה. בדיוק המצב הזה. אני לא יכול לספור כמה פעמים כבר ראיתי, שמעתי, צפיתי, דיברתי עם אנשים מעזה שאומרים כניעה מוחלטת. אנחנו תובעים כניעה מוחלטת של חמאס. תחזירו מיד את כל החטופים בלי תנאי מוקדם. אם אתם רוצים לידיים שלישיות, לצד שלישי, לא משנה, שלא יהיו בעזה, שלא יהיו כאן, שהמשא ומתן עליהם יהיה עם גורם אחר. דבר שני, תתפרקו מנשככם. כבר ממילא איזה נשק נשאר בכלל לחמאס בעזה? הרי המנהרות הופצצו, הנשק הכבד כבר אין נשק כבד, ונשק קל, תתפרקו מנשככם, וגם תעזבו את עזה, תעזבו אותנו לנפשנו, הרסתם את עזה. אתם, ככה הולכת הטענה באוכלוסייה, אתם שותפים של ישראל למחיקתה של עזה. אני לא יודע איך חמאס יוצאת זאת לא מלחמה, כן? זאת כבר לא מלחמה. איך היא יוצאת ממסע ההשמדה הזה, עם איזשהו מעט מהתמיכה, מהערכה שהייתה לה באוכלוסייה הפלסטינית לפני כן. בוודאי בעזה, ואני חושב שאחרי שיחשף מה ישראל עשתה בעזה, אז אולי גם בגדה המערבית. זאת אומרת, אני אומר שוב, כל זה לא מסיר שום אחריות מישראל. אנחנו, ילדינו, וכנראה גם נכדינו, נשלם על הדבר הזה. אנחנו בכלל לא מבינים כמה נשלם על זה, אני חושב, כי העולם עדיין לא נחשף לתמונות מבפנים. אבל כשזה יקרה, וכשהעזתים יוכלו לספר את סיפורם באופן חופשי, אז אנחנו נשלם על זה מחיר כבד מאוד, אבל גם חמאס תשלם מחיר כבד מאוד, ואולי כל תפיסת המאבק המזוין הפלסטיני הממוסד, אני לא מדבר על מאבק אינדיבידואלי, ואני גם לא מדבר על, כאילו זה תלוי הרבה במה שישראל תעשה. עכשיו, אלה דברים, ובזאת אני אסיים, אלה דברים
אם הייתה פה ממשלה בישראל, אני אפילו לא מצפה ליותר מדי, אני אפילו לא מצפה לממשלת שמאל. אם הייתה פה ממשלת ימין פרגמטית ולא משטר מטורף, אז יכול להיות שהיה אפשר לעבוד עם הדבר הזה. חמאס ספגה מכה קשה מאוד, היה אפשר לחתוך לפני שנה וחצי, ולבנות על הפגיעה התדמיתית העצומה, התדמיתית והאחרת, כי חמאס הרי התפרסמה בתור, או נבנתה בתור תנועה שדואגת לאזרחים ולא מושחתת וכן הלאה וכן הלאה. זה כמובן לא קרה, מכיוון שהאינטרסים של משטר נתניהו לא אכפת לו באמת שום דבר, לא על המאבק המזוין הפלסטיני ולא על שום דבר, אכפת לו מהאינטרסים שלו עצמו, ולכן אם ישראל גם תסיים את המלחמה הזאת כשהיא הרסה את עזה וגם חמאס עוד יישאר שם, אז למשטר נתניהו זה בטח לא יהיה אכפת. אנחנו כולנו כישראלים נשלם את זה. אני אסיים בזאת, ואני בטוח שיהיו עוד שאלות שאני אוכל לענות עליהן כמיטב יכולתי. אסף, תודה רבה. יש כבר שאלה אחת שאומרת שטענה אחת מול המיאוס שאתה מתאר של העזתים, מול המיאוס מחמאס, זה שהעזתים שמתקשרים איתנו, אלה שמדברים כן, איתך, מנסים למצוא חן בעיני היהודים. כן, אז אני אומר, כאילו, אם הייתי קורא עזתי פעם בחודש והולך הביתה, או שמישהו היה מתקשר אליי ואומר לי משהו, אז הייתי מסכים. אבל אני לא רואה שום דבר אחר שיוצא מעזה. חוץ מכמובן, דמיינו יהודים במחנות השמדה במלחמת העולם השנייה, כן? אז דמיינו איך היו נראים אם היו יכולים לכתוב משהו באינטרנט, כן? איך זה היה נראה. זה מה שאתם רואים יוצא מעזה. לצד תיעוב עצום על חמאס בכל מובן אפשרי, מצד אנשים שהיו בעבר חמאסניקים, מצד שייחים, מצד ראש המכללה האסלאמית בעזה, מי שלא תרצו מגדול ועד קטן, משמיע תיעוב שנאה לחמאס. תעזבו אותנו כבר בשקט, הרסתם את עזה, תנו לישראל את כל מה שהיא רוצה כדי שתעזוב אותנו. אגב, השאלה של מה יקרה אם ישראל תקבל את כל מה שהיא רוצה, אם היא באמת תעזוב אותנו, היא שאלה טובה והיא שאלה פתוחה. אני אומר שוב, מכיוון שזה משטר נתניהו, אין לדעת מה יקרה, אבל לפחות על פניו העזתים אומרים, לפחות לא יהיה יותר תירוץ לישראל להמשיך למחוק אותנו. אז אני לחלוטין לא מקבל את זה שמדובר פה בניסיון למציאת חן עם היהודים. הם לא כותבים כדי שיהודים יקראו אותם, הם כותבים את הדברים האלה בינם לבין עצמם. כשאני כותב דברים בפייסבוק, אני לא כותב את זה כדי שעזתים יקראו אותם, אני כותב את זה כדי שיהודים ישראלים יקראו אותם, זה בעברית. אותו דבר לגבי דברים שאני רואה בערבית שיוצאים מעזה, אני אומר, זה כחול אשר על שפת הים. שאלה שנייה שאני רואה זה האם הם באמת לא יכולים להעביר ולו שביבי מידע על מיקום החטופים, מנהרות עדיין יש. אני מבטיח למי ששאל או שאלה את זה, שאם הם רוצים לחכות עד שהמנהרה האחרונה בעזה תופצץ, אנחנו יכולים להישאר שם גם עוד 20 שנה. אנחנו נמחק את כל עזה, נמחק את כל האוכלוסייה שלה, את החטופים שלנו לא נקבל, כי זה ארגון של מתאבדים, שהאנשים שנשארו אצלו מוקפים היטב בחמושים ובחומרי נפץ, והם פשוט יפוצצו אותם ברגע מה לא הספיק לכם, לנו, במה שראינו עד עכשיו? הרי כל הפעילות הצבאית רק מסכנת את החטופים. מה לעזאזל לא היה מובן במה שקרה עד עכשיו? ולגבי להעביר שביבי מידע על מיקום החטופים, קודם כל אנחנו לא יודעים, יכול להיות שהם מעבירים. יכול להיות שהצבא יודע איפה החטופים נמצאים, לפחות אחת לכמה זמן יש לו מידע על איפה שהם נמצאים. מה זה משנה בכלל? שוב, הם נמצאים ליד חמושים ששומרים עליהם, ברגע שיהיה ניסיון חילוץ, יירו בהם. אז מה זה משנה כאילו, מה אתם מצפים שהעזתים יעשו? ניסיתם פעם לחיות יום אחד בלי אוכל? ניסיתם לחיות חודש בלי אוכל? ניסיתם לחיות חצי שנה בלי אוכל? מה אתם מצפים מהעזתים שיעשו? שיסתכנו בשביב חיים שנשאר להם ללכת ולנסות לאתר את החטופים ולחלץ אותם? זה הרי לא ריאלי. זאת לא משימה של חמאס ולא משימה של העזתים לשחרר את החטופים. זאת משימה של המשטר שהפקיר אותם. והמשטר שהפקיר אותם ממשיך להפקיר אותם, וזה היה ברור מהיום הראשון שהם הולכים להקריב אותם. הם הולכים להקריב אותם כדי למחוק את עזה. זה היה ברור לכל מי שעיניו בראשו. מהיום הראשון אמרנו, אין שתי מטרות מקבילות למלחמה הזאת. גם שחרור חטופים וגם מיטוט שלטון חמאס. זה יהיה או זה או זה. וממשלת משטר נתניהו בחר. אסף, יש פה לצד מחמאות לך, כמה לדעתך החמאס מודע למיאוס הזה, ומה לדעתו זה אכפת לו, זה אני מוסיפה, מה הוא מתכוון לעשות לגבי זה, מה התוכנית שלו? זאת שאלה מצוינת. החשש הגדול שלי הוא
שחמאס כבר לא באמת חושב כמו ארגון. זאת אומרת, כבר הרי חיסלנו את דרג א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט'. הגענו לדרג י'. מי זה בכלל דרג י'? מה המחשבה שלו, של אותו דרג י' על האינטרסים האישיים שלו מול ההישרדותיים של המספר של החמושים שנותרו שם, בהשוואה לאינטרסים של תנועה, ששאפה להיות תנועת שחרור, בין אם שחרור כל הארץ מהים עד הנהר, ובין אם מדינה פלסטינית. אני רוצה להזכיר שחמאס קיבלו, גם אם בדיעבד ולא מלכתחילה, את פתרון שתי המדינות. הם אמרו את זה גם לפני וגם אחרי השבעה באוקטובר, רק שישראל אף פעם לא קיבלה ברצינות את פתרון שתי המדינות, ולכן לא היה על מה לדבר. אני אומר שוב, זה מלכתחילה, זה בדיעבד ולא מלכתחילה, זה לא שחמאס היה באותו מקום שבו נמצאה התנועה הלאומית הפלסטינית, אבל אם בעבר היו אנשים כמו סינואר שהיו מוכנים לעשות שיקולים של תנועה, היום כבר אין, כי הרגנו אותם, וגם הרגנו את הנייה, ומי יודע, והרגנו את ארורי, ומי יודע את מי עוד נהרוג. אז בסוף אתה נשאר עם 4, 5, 50, 500 פעילים שמחזיקים ב10 חטופים או ב20 חטופים ובעוד גופות, ולך תדע בכלל אם תצליח לגרום להם להתנהג כמו תנועה שיש לה מה להפסיד, כי מה שיש להם להפסיד זה את כל עזה, את עזה הם כבר הפסידו. ועכשיו רזי חמד, ואני ראיתי את הזעם העצום ברשתות הפלסטיניות, רזי חמד, בכיר חמאס שמגיע מעזה אגב, בכירי חמאס שמגיעים מעזה, באסם נעים, רזי חמד, מי השלישי? חליל אל-חיה, הם שלושתם בלשכה המדינית של חמאס, הם שלושתם מעזה, הם נמצאים מחוץ לעזה, איתם התחשבנו ראשונים, איתם תושבי עזה התחשבנו ראשונים, כי אומרים להם, אתם יודעים בדיוק מה קורה בעזה, אתם חייבים לייצג את האינטרסים של עזה בלשכה המדינית של חמאס. ורזי חמד אומר לפני כמה ימים, איזה הישג אסטרטגי עצום השגנו, גרמנו לעולם להכיר בפתרון המדינה הפלסטינית. אתם יודעים איזה קללות הוא חוטף על הדבר הזה? מה שרציתם זה מדינה פלסטינית בגבולות 67? למה לעזאזל הבאתם אותנו למצב הזה? למה עשיתם את השבעה באוקטובר? למה לא נפנעתם מאז השבעה באוקטובר אם כל מה שרציתם זה מדינה פלסטינית בגבולות 67? אז השאלה, האם החמאס מודע למיאוס הזה? אני חושב שמודע, וכבר זאת שאלה של החמאס הוא כבר לא חמאס כל כך. זאת אומרת, זה אוסף של פעילים שמסתובבים בכל מיני מקומות, כנראה מנותקים אחד מהשני, וימשיכו להחזיק בחטופים עד הסוף המר שלהם או של חטופים. זה החשש הגדול. אסף, יש פה שאלות לגבינו, מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו שעוד יש לנו, להבדיל מעזתי, איזה שהם agency, אם אתה רואה איזשהו דרך שאנחנו יכולים להתנגד, אנחנו יכולים לשים. התפקיד שלנו זה לעצור את ההשמדה. אני מספר מה תושבי עזה חושבים על חמאס, א', כי זאת אמת, כמו שאני רואה אותה. דבר שני, כי זה עדיין חשוב למיינסטרים הישראלי, זה גורם לו לאט לאט להחזיר איזה טיפת אמון בזה שבצד השני יש בני אדם ויש אזרחים ושהם לא רוצים רק להשמיד את ישראל מהיום לעוד 100 שנה, הם גם מבינים איזה נזק היום חמאס הסב להם, אבל אנחנו כישראלים, התפקיד שלנו בגדול זה לעצור את ההשמדה הזאת. זה א', זה תפקיד מוסרי כי מעבר לזה שאנחנו בפרויקט ג'נוסייד עכשיו בעזה, ומי יודע מה עוד יקרה בגדה המערבית, אז את זה אנחנו חייבים לעצור קודם כל. מעבר לזה, יש לנו את זה שבצד השני יש עזתים שמסתכלים עלינו ושואבים מידה מאוד מוגבלת, כי זה מה שיש עכשיו, אבל מידה מאוד מוגבלת של נחמה, מזה שיש אנשים ונשים בישראל שרוצים לסיים את זה, ועומדים עם תמונות של ילדים בעזה, וכותבים על הסבל שלהם, ומתעדים אותו, ומנגישים אותו לציבור הישראלי. גם את זה אני לא יכול לספר כמה פעמים כבר ראיתי. זאת אומרת, העזתים, יש בהם הערכה עצומה לישראלים שהם בני אדם, שמתנהגים וכותבים וחושבים כמו בני אדם עכשיו. וגם זה התפקיד שלנו, זאת אומרת, התפקיד של עצירת ההשמנה זה גם התפקיד של, כפועל יוצא, סוג של האנשה של הישראלי-יהודי בחזרה בעיני העזתי.
איך אני מציע שאנחנו נעצור את טוב, הג'נוסייד? יש פה שאלות פרקטיות על איך אתה מציע שנעצור את הג'נוסייד. אם נשארה לנו חצי דקה, אם יש לך תשובה בשבילנו, אני חושבת כולנו נשמח לדעת. מאחר שאני מאמין, אני אומר מה שאמרתי לא מזמן בשיחה שהייתה לי עם רייף זרק, שגם היא הייתה מצולמת ומוקלטת. מאחר שאני מאמין שאנחנו כבר כמה שנים במשטר אוטוקרטי ממש, אז אני לא בטוח שאנחנו צריכים לדבר במוקלטים ומצולמים על מה צריך לעשות כדי לעצור את זה. אני כבר מזמן חושב כמו אופוזיציה במדינה ערבית. כאילו, האופוזיציה במדינה ערבית מגלה לשלטון את כל התוכניות שלה? לא, היא לא צריכה, והיא לא צריכה לגלות את התוכניות. אני לא אומר פה שום דבר חלילה לא חוקי, אבל יש כל מיני דרכים לעשות, כל מיני דברים שאפשר לעשות, ושהם כן לגיטימיות, כדי לעצור את זה. שוב, במעט שלנו, מי שיכול להתגייס למילואים ולא מתגייס, מעולה. מי שיכול לשכנע את הילדים שלו לא להתגייס, מעולה. מי שנמצא במיליה אקדמי ויכול לעשות רעש בארץ ובחו"ל, מעולה. בתקשורת, בכל מקום שבו אתה נמצא, קח עוד צעד אחד שמאלה, וכך הוקחי, ותהיו יותר אמיצים, להיות יותר אמיצים. בקבוצת הוואטסאפ המשפחתית, בגן, בשכונה, בקהילה, בעבודה, באיפה שלא תרצו. פשוט תתחילו לדבר על כמה זה זוועה מה שאנחנו עושים, וכמה נשלם על זה. ויש גם דברים אחרים שאפשר לעשות, שלא צריך לדבר עליהם פה. אסף, אני ממש ממש מודה לך, זה היה גם אינפורמטיבי וגם מעורר השראה. ממש תודה שהצטרפת אלינו, תמשיך לכתוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחריך. דיברת קצת על אגדה, מחר אנחנו נתחיל בסדרה של הרצאות שמדי פעם יהיו על אגדה. יהיה איתנו פה אביב טטרסקי מארגון ירמים, והוא ידבר על הקרסת המערכת הכלכלית בגדה. תודה רבה, נתראה פה מחר בשעה 2 בנעים על עזה. תודה רבה לכם, ותודה על המילים הטובות. ביי ביי.